תורן השלום לך. שלום רית. אמרנו עניין אחד קטנטן, וזה הבחירות בארצות הברית. מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית בישראל, שלום גם לך. שלום, מה בבחירות בארצות הברית? הם כלום לעומת כל השרה הזאת שלנו. האמת, יש לנו עוד מה ללמוד מהם. אנחנו יכולים ללמוד עד כמה נמוך עוד אפשר לרדת, ואנחנו עוד לא שם, כנראה. יאנה, בואי נתחיל איתך, ועם עדכונים, צריך לומר, הקלפיות נפתחו. נכון. יש כאלה שאומרו, סוף סוף נפתחו הקלפיות. בהחלט. אני חושבת שהרבה בציבור האמריקאי שמחים מזה שסוף סוף הם הגיעו לישורת האחרונה. כן, בשעה 13:00 שעון ישראל נפתחו הקלפיות בחוף המזרחי. בווירג'יניה ראינו כבר את טים קיין, מועמד להיות סגן של הילרי קלינטון, מצביע בווירג'יניה. מעבר לזה גם בוורמונט, ניו ג'רזי, בניו יורק. בניו יורק נפתחו הקלפיות ב6:00 שעון אמריקאי. ואנחנו ראינו ממש תורים ארוכים בבוקר של צעירים והרבה אנשים שעוד לפני שהם הולכים לעבודה. זה הזמן לומר שזה לא יום שבתון כמו במדינת ישראל, ומשום כך יש כאלה שרוצים לצאת ולהצביע עוד לפני שהם פותחים את יום העבודה שלהם. נכון, בכלל צריך להגיד שזה משתנה ממדינה למדינה שעות ההצבעה, ויש מדינות שבאמת נותנות הרבה שעות הצבעה, כמו לדוגמה ניו יורק, ששם שעות ההצבעה מ6:00 עד 21:00, בגלל שאנשים עובדים, וזה מאפשר להם ככה ללכת ולממש את זכותם להצביע. ביום האחרון ראינו היום בבוקר ההצהרות האחרונות של שני המועמדים, של הילרי קלינטון בצפון קרוליינה ושל טראמפ במישיגן, וגם אתמול ראינו הצהרת ענקית, אולי הכי גדולה שהייתה עד עכשיו, של קלינטון עם זוג אובמה, עם ביל קלינטון בפילדלפיה בפנסילבניה, שזה ממחיש אולי יותר מכל את מהם המדינות המתנדנדות ואיפה הקרב הוא צמוד, ששני המועמדים בוחרים ללכת דווקא למדינות האלה יום האחרון שלהם. ולאחר שנעלו את ההצהרות שני המועמדים, אנחנו עכשיו בעצם עוקבים אחר ההצבעה שנמשכת אל תוך הלילה השעון שלנו, ועוד מעט נפרט על השעות ומתי גם נדע את התוצאות. נאמר שלפילו הזמנים, אז ההצבעה תסתיים איפשהו באזור 2 בלילה, והתוצאות בחוף המזרחי. כן, בגלל שבחוף המזרחי צריך להגיד אולי המדינות הכי מעניינות המתנדנדות, אז אולי ב3 בלילה בעקבות צפון קרוליינה, פלורידה ופנסילבניה, נוכל להבין את המגמות לאן זה הולך. כן, אז אבל בסביבות 5:00 שעון ישראל, למשקימים, למה אתה צוחק? אתה תהיה שם? אני אהיה שם, אני אהיה שם כל הזמן, אבל זה לילה לבן יהיה לנו. כן, נצרף אלינו לשיחה גם את גייל מיירס, שלום לך, את פעילה במפלגה הדמוקרטית ישראל, דן רותם, חוקר התהליך המדיני ויחסי ישראל לארצות הברית, שלום גם לך. אולי נשמע את הדברים שאמרו גם הילרי קלינטון וגם טראמפ, זה ממש הקלישאות אומרות, זה הישורת האחרונה, זה ממש הרגעים האחרונים שאפשר עוד להלהיב את ה... ככה מחדדים את המסרים okay. שלהם לבייס שלהם, כל אחד לבייס שלו, היא יותר למיעוטים, הוא יותר להצבעה הלבנה. בואו נראה את הדברים. Our core values are being tested in this election. We know enough about my opponent. We know who he is. The real question for us is what kind of country we want to be, and what kind of future we want to build for our children. I want to begin tonight by thanking all of you and all of the people in this incredible movement. You know, it's a movement like has never happened in this country before. It's a movement that nobody's ever seen before, even these people. They talk about it. It's one of the great political phenomena. Many of them have said it, even some of them who truly, truly dislike me. They've said this is one of the great phenomena. I mean, look at this place at almost 1:00 in the morning. Look at it. Gail, את מודאגת? לא. לא, אני לא מודאגת, כי להילרי קלינטון יש כמה מסלולים ל-270 בחירות. 270 אלקטורים. נכון, נכון. אז אני חושבת שכן, שבסופו של דבר אנחנו נראה שהעם האמריקאי כן תבחר במסר החיובי, בדמות המסורתי של אמריקה כמקום פתוח, כמקום של תקווה, ובסופו של דבר היא המועמדת שיכולה להביא את ארצות הברית
לדרך הזו. כן. אני רואה שאתה מביט בסקפטיות, אני שואלת אם אתה מודאג. כי לאורך כל הקמפיין הילרי הובילה בקצת, היו פעמים שהיא הובילה בקצת יותר. השאלה מה קורה עכשיו ממש בישורת האחרונה. אנחנו רואים את המגמה. המגמה הזו לטובת טראמפ, היא כמעט בכל מדינה מתמודדת. אתה אומר, אם יהיה לו עוד שבוע, שבועיים של קמפיין, אולי הוא יצליח לעבור אותה. לא צריך, תאמין לי, זה מספיק. אנחנו לא יכולים לסבול עוד שבועיים. אני מדבר לעצמי לפחות. אז זה הזמן לסגור את העניין. אנחנו באמת... הכנסים שלו עם אלפי אנשים, בלי כוכבי רוק וכמו שהילרי... לא צריך, הוא כוכב יחיד. הוא מביא אותם ממש, מדברים על המסר שלנו. המדינה, ארצות הברית, מקולקלת, היא לא תקינה. צריך לתקן את זה אחרי 8 שנים של אובמה וקלינטון, גם בבית וגם בחוץ. ומי יודע יותר מה הנזק שנגרם מאיתנו כאן בארץ. אז אנחנו, ואנחנו רואים את הציבור, בלי, זאת אומרת, הילרי קלינטון מוציא המון כסף, המון המון כסף, פי כמה מה שדונלד טראמפ עושה בפובליקנים. ולמרות הכל, המרוץ הוא צמוד, צמוד לחלוטין. ואני מצפה, לפי הסקרים הפנימיים שיש לנו, אז המצב באמת, באמת מעודד בתוך המדינות. ואתה תראה משהו מעניין כאן. איפה היו הכנסים האחרונים? אוקיי? אחד בפנסילבניה, שזה מדינה דמוקרטית, והשני, השני במישיגן. עוד... טוב, זה ברור. וזה מה שקורה עכשיו. זאת אומרת, הוא לוקח את המלחמה לשטח של הדמוקרטים. הוא לוקח את המלחמה למקומות שאין אפשרות להצביע מוקדם. ובגלל זה יש הרבה יותר אי בהירות שם. אז בגלל זה שניהם בחרו לנאום את הנאומים הסופיים שלהם שם. ואני חושבת שאם אנחנו רוצים לדבר על כל ההשקעה, זה מעניין לראות למשל מה קורה בארץ. פעם שעברה איזה 70% מאמריקאים שמתגוררים פה בחרו במיט רומני. פה היה איזה סקר כזה, לא כל כך אמין בתוצאות, אבל גם אם אנחנו לוקחים אותם כ-100%, אנחנו רואים מקסימום 84% של הישראלים, בעלי זכות הבחירה בישראל. נכון, שאומרים שהם תמכו... לא, הצביעו לטראמפ, וזו ירידה ענקית ממה שהיה קודם. ואני חושבת שזה פשוט... 84%? אני, זה בעצם... לא, זה של ה-I vote Israel, זה ה-exit poll, אוקיי? שממרו ש... 89, סליחה. את אמרת 84%, אבל... 84% של האנשים שהגיבו לסקר הזה, שארגון שבעצם הצביעו בעד טראמפ פה בארץ. אבל, לא, סליחה, אבל תסתכלו... בסדר, אני מסכים איתך. לא, אבל תסתכלו שבעבר, בקדנציה... מה, אני לא מצטער על כך. לא, בסדר, אבל בקדנציה הקודמת, כ-80% בחרו בעד המועמד הרפובליקני, ואני חושבת שזה פשוט מצביע על עד כמה המועמד עצמו נתפס כמישהו שלילי, לישראל ושלילי ליהודים. אני לא יודעת, 84% אני חושב שזה דווקא נתון... זה לא 80, סליחה, זה 48. 48, אמר 84. לא, אבל הירידה פשוט מצביע על כמה הבן אדם עצמו גורם נזק לכל המערכת. אין לה את הנתונים. איזה נתונים? לא, איזה נתונים אין? רגע, אני רוצה שדמת, איזה נתונים? כמו בדיוק כמו שהפעם הקודם. עם כל הכבוד להצבעה של אמריקאים שחיים בארץ, הם... די שוליים לגבי התוצאה הסופית בארצות הברית. אם כבר דיברנו על מגמות, בימים האחרונים יש היפוך במגמה שהייתה מאוד רעה. הפער מאוד הצטמצם אחרי יתרון מאוד גדול של קלינטון באזור האימות השלישי, והוא מאוד הצטמצם לאיפשהו בין 2-3%. אחרי ההודעה המחודשת של ראש ה-FBI. נכון, למרות שהירידה התחילה גם קצת לפני כך. נכון. עכשיו המגמה בימים האחרונים התהפכה, והפער הממוצע הוא איפשהו בין 3-4%. למה זה חשוב? קודם כל, תמיד
תמיד דוחקת בי מה האמינות של הסקרים. קודם כל אנחנו מדברים על ממוצע של סקרים, והרבה פעמים ממוצע משוקלל, שמותאם לכדי המתודולוגיה שלהם, וההטייה, הבייס הפנימי של הסוקרים. גם אם לוקחים את זה, הטעות הממוצעת ההיסטורית בעת המודרנית, מאז 68, הוא 2%. הכוונה, אם קלינטון מגדילה את הפער לכיוון ה-3-4%, אז היא כבר מעבר לתחום הממוצע של הסיעה. זה הארצי. זה הארצי. זה הארצי, נכון. נכון. ולא ספק, עוד רגע נתעסק בחלוקה למדינות ובמרוץ האלקטורי. תן את כל התמונה. אגב, לרגע לא חשבתי לא לתת את כל התמונה. מעבר לזה, רק פעם אחת, בעת המודרנית, היה סטייה שגדולה מ3.5%, שזה פחות או יותר איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. אני רוצה להגיד לך שכל מה שקרה בבחירות הקודמות, הוא תקף לגבי הבחירות הקודמות, כי המערכת הבחירות הזאת היא שונה וחריגה בכל קנה מידה. ללא ספק. בעיקר בתקופת הפריימריז, קצת פחות בתקופת המערכת הבחירות הכללית, ששם התגובות לאירועים החדשותיים היו די סבירים, סך הכל כמו שאפשר לצפות. רק עוד הערה אחת בקשר למה ששאלה פה קודם. הסיבה שבה טראמפ הלך למדינות לכאורה כחולות, זה כי אין לו ברירה. לא מאיזושהי בחירה או זיהוי של השטח. כל מועמד דמוקרטי ממוצע, וגם להילרי היא לא שונה מהבחינה הזו, יש חומת מגן של 272 אלקטורים. ואם טראמפ רוצה להיות נשיא, הוא צריך להפוך איזושהי מדינה כחולה. אנחנו באמת מדברים הרבה פה על הסקרים הארציים, ובסקרים הארציים באמת יש מגמה של עלייה לקלינטון, אבל זה לא מצביע על עלייה באלקטורים בסופו של דבר, כי צריך להבין שהעלייה הזאת אולי היא באה יותר בעקבות ההצבעה במדינות הדרומיות ובמדינות הרפובליקאיות, שיש יותר תמיכה באמת לקלינטון. והייתה נפילה דווקא לקלינטון, נפילה ניכרת. וזה הסקרים הארציים שהם באמת פחות רלוונטיים, גם יכול להיות לדוגמה מצב, גם יכול להיות לדוגמה מצב שבסופו של דבר בסקר הפופולרי מנצחת, אבל באלקטורים התמונה היא אחרת. מנגד אנחנו רואים בתמונת האלקטורים שאנחנו יכולים אולי לראות אותה גם על המסך עכשיו, יש למעשה קרב צמוד במדינות המפתח, ואם אנחנו נצביע על מדינות המפתח העיקריות, אז אנחנו רואים שהמגמה היא של קרב צמוד גם במדינות שקלינטון הובילה בהם לפני כן. נדבר אולי קודם על שלוש המדינות העיקריות. מדובר בפלורידה, שהיא למעשה מבחינת טראמפ מדינה שהוא חייב לנצח בה בשביל לנצח בכל המערכה, ושם הוא מוביל בסקרים, בממוצע הסקרים ב-0.6 2%, ומדובר בקרב צמוד, כשגם הקול ההיספני פה אולי משפיע, שאנחנו ראינו נתונים של עלייה, גם האנשים שלמעשה לא הצביעו במערכות הקודמות. פנסילבניה זה גם מדינה מאוד חשובה. שנייה, על ההיספני, הקול ההיספני בפלורידה זה חשוב, כי שם ההיספנים רובם הם קובנים. ובאופן אבל מסורתי. אבל הצעירים הקובנים יש להם יש, מגמה יש, של ההצבעה לטובת אבל המבוגרים הם ממש רפובליקנים, ולכן החלק הרפובליקני בפלח הציבור הזה די גדול בפלורידה. אנחנו ראינו בפלורידה פערים לטובת קלינטון אולי של 1-2% בסקרים האחרונים, אבל הממוצע הוא ממש צמוד. כמו גם פנסילבניה, קלינטון מובילה שם בממוצע הסקרים בשבוע האחרון ב1.9%, שזה גם קרב צמוד בין השניים, וגם פה אנחנו רואים את הפערים בהצבעה למעשה בין הלבנים, בין המעמד הגבוה, בין פילדלפיה לאזורים שהם יותר כפריים יותר, יותר אולי מעמד הפועלים וכו'. צפון קרוליינה זה מדינה נוספת שהיא נראה לי יותר חשובה לטראמפ בשביל לנצח בה, ושם אנחנו רואים כן יתרון יחסי, אבל גם הכל במגמה והכל במסגרת טעות הדגימה. מעבר לזה, אוהיו, שאנחנו כל הזמן מדברים עליה כמדינה שחייבים שם לנצח, בשביל לנצח בכל המערכה, לא בטוח שבבחירות האלה היא זאת שתוביל את הקו, והיא זאת שתנבא לנו מי המנצח, אבל שם טראמפ מוביל בעקביות וגם בממוצע הסקרים ב-3.5. ניו המפשר זה מדינה מאוד מעניינת, זה בסך הכל 4 אלקטורים, אבל יכולים להיות מאוד משפיעים, ושם אנחנו ראינו הקרב ממש
ממש מצטמצם. ומה שמעניין שניו המפשר זה בכלל מדינה של מעמד גבוה יחסית, היא מדינה עם אבטלה מאוד נמוכה, והיא מדינה באמת עם נתונים יחסית גבוהים של גם הלבנים המשכילים. ומעניין יהיה לראות אם טראמפ יצליח גם את האוכלוסייה הזאת להעביר לצידו. מישיגן, קולורדו, זה שתי מדינות שקלינטון מובילה בהן בעקביות, אבל אנחנו רואים המדינות האלה באמת כמו שדיברו פה, שיש צמצום הפער בין השניים, וההובלה שלה היא די קטנה, וטראמפ באמת מתמקד הרבה במישיגן, ובכלל במדינות הצפוניות, ניו המפשר ומישיגן, כאלה שיכולים להביא לו את הקול הלבן. ונבדה היא גם מדינה מעניינת, כי בנבדה טראמפ לפי הסקרים מוביל ב-0.8, אבל לפי ההצבעה המוקדמת, במיוחד ההצבעה המוקדמת של ההיספנים, אומרים הסוקרים הפנימיים שהקרב שם כבר נגמר. טוב, זה ממש, חלק מזה זה ממש שברי אחוז, אפילו לא אחוזים שלמים, כך שזה מעיד על גודל הדרמה שמתחוללת. מעניין לציין שבסקירה של רוב מדינות המתנדנדות, להילרי קלינטון יש דרך ל-270, גם אם היא מפסידה את רובן. נכון. וזה מאוד חשוב לציין. מכל המדינות שציינת, ניו המפשר וקולורדו ומישיגן, הן מחסנות את הילרי קלינטון, זה בעצם סוגר ב-270. אלא אם כן הוא לוקח את מישיגן וזה יכול קצת להפוך את מישיגן, כל המדינה. לא כל, סליחה, גם שלא לבלבל את כל הצופים. המדינות לא מתנהגות לבד. יש מעט מאוד מתנהגות שהן מדינות שהן אקוסיסטמי של עצמם. פלורידה אגב היא אחת מהן, ובערת אגב פה, האוכלוסייה ההיספנית בפלורידה השתנתה הרבה בארבע שנים האחרונות, עם הגירה מאוד גדולה של פורטוריקנים דווקא לפלורידה על חשבון קובנים. אגב, גם הצעירים הקובנים הרבה יותר ליברליים מהמבוגרים הקובנים. אז אתה בעד קלינטון, אני שומע. אני לא בעד, אני מסתכל על הדאטה. והדאטה מספר סיפור מאוד מאוד מסוים. אגב, אני לא אומר שזה מבטיח לקלינטון ניצחון בפלורידה. ומה האמת? יש לטראמפ לפחות 6 דרכים ל-270. זה משהו שלא היה לו. נכון? מסכים איתי? בוודאי שנפתחו. בין היתר, המדינות לא מתנהגות לבד, כשמסתכלים נגיד על מדינות מה שנקרא ביג 10, זה איזשהו מחוז של אוניברסיטאות, כוונה של ספורט, שמדברים על פנסילבניה, מישיגן, וויסקונסין, אוהיו, ובאמת כל המדינות הצפוניות למעלה, הן עולות וירדות פחות או יותר ביחד בגלל שהמבנה הדמוגרפי שלהם הוא די דומה. האם הם ירדו מספיק בשביל להעביר הרבה מהם או מסה קריטית שלהם לכיוון טראמפ? ומה עם רמת ההתלהבות? אף אחד לא התייחס לזה. רמת ההתלהבות, זה היה הטוקינג פוינט הכי בולט של מיט רומני ב-2012, והתוצאות מדברות בפני עצמם. אין אף מנתח רפובליקאי שלא דיבר על האנתוזיאזם גאפ, על פער ההתלהבות בין האספות הצרות של רומני אז ושל אובמה, והתוצאות בסוף... אתה רוצה להגיד לי שהכנסים של רומני היו דומים למה שאנחנו רואים עכשיו? אי אפשר להגיד את זה. לא, אני מדבר שהיה פער בהתלהבות שבו אתה מצביע עליו, הוא זה בסוף שטח. תבדוק כמה משרדים, אופיסס, יש לטראמפ לעומת קלינטון, ותראה דומיננטיות מוחלטת. אבל אתה מפספס משהו כאן. לטראמפ הוא לא פותח משרדים. הוא לא. אני שהייתי בוועידה, אומרים מראש. מי שכן פותח? המפלגה. והם כן, והם בשטח. ופה הטעות הקריטית של טראמפ, שהיה יכול להסתמך על המפלגה והאופרציה שלה, ולא השכיל לעשות זאת, בגלל שהוא רב עם כל בכירי המפלגה. לא, באמת, אתה, אוקיי, אני מבין שאתה דמוקרט בליבו, בליבך. אבל אני רוצה להגיד לך, שהייתה החלטה אסטרטגית, כבר בוועידה לפני כן, מטעם הקמפיין וגם המפלגה, שהמפלגה מטפלת בשטח. וזה קורה, והשקיעו יותר מ-100 מיליון דולר כדי לשקם את הגראונד גיים, את התשתית היום הבחירות של הרפובליקן. כי זאת הסיבה שאובמה ניצח ב-2012, אתה מסכים איתי, נכון? אז עכשיו הרפובליקן למדו מזה. ויש את, לטראמפ, לקמפיין של טראמפ זה דבר שלא ראינו. בדרך כלל קמפיין זה פירמידה. מראש יש את המועמד או מועמדת מתחת הצבא, תחת הצבא. אבל אצל טראמפ זה כמו שלושה או ארבע עיגולים כאלה, או כמעגלים. וזה נכון, decentralized. והדבר הזה לא ראינו. גם זה שהוא לא השקיע בפרסומת.
כן, כי הוא קיבל שעות על גבי שעות של מדיה חינם שהשפיע על ה... עכשיו, אני מדבר לא על הפריימריז. אני מדבר עכשיו. בגלל שמדובר בכוכב ריאליטי, אז במשך חודשים ארוכים, התקשורת נהתה אחרי דונלד טראמפ, לכל הצרט שלו, לכל כינוס שלו, תוקפים אותו כל רגע, מה זה? כמו בארץ, גם כן. אבל הוא נבנה מהמתקפות האלה. הוא יודע איך להשתמש בזה. בסדר. אבל אני אומרת, הוא זכה, בגדול הוא זכה לתקשורת. גם כל האליטות, אפילו המנהיגות במפלגה שלי בהתחלה הסתייקה. גם אתה הייתם אלה שאמרו. זה בפריימריז כן, אחר כך. כן, בפריימריז כי הם הסתכלו עליו והם אמרו, זה לא הבן אדם שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים להתבונן רגע ליום שאחרי. אם הילרי זוכה במערכת הבחירות הזאת, אז אנחנו נראה אולי שינויים באותה מורשת של אובמה. כשהוא יוצא לקמפיין למען הילרי קלינטון, הוא לא רק יוצא למענה, הוא גם יוצא למען עצמו, משום שהוא מבין שאם טראמפ ייכנס לבית הלבן, כל מה שהוא עשה במשך 8 השנים האלה, אני לא יודעת אם לא יישאר מזה זכר, אבל הרבה לא יישאר מזה. יכול להיות, אני חושבת שככה זה, כשהופכים מפלגה. בגלל זה יש גם קרב על הסנאט, שזה מאוד חשוב. יש סיכוי שהסנאט יחליף. הוא יהפוך להיות עם רוב דמוקרטי. יכול להיות, זה גם קרב צמוד. ואנחנו, אם אנחנו רוצים לדבר על מורשת, בעצם יש הרבה מה לעשות שהקונגרס והסנאט הרפובליקני פשוט לא נתנו לקרות, יש הרבה עבודה לעשות, ובוודאי העניין של מורשת הכי חזק זה בבית המשפט העליון, וזה נושא קריטי לכל בן אדם שיוצא לקלפי, איך אנחנו רוצים, א', איך אנחנו רוצים לראות, איזה ערכים אנחנו רוצים לראות, וגם האם אנחנו רוצים לראות בית משפט עליון שינסה לתפקד רק עם 8 שופטים, שזה בעיניי מסוכן, ושזה אחת הסיבות שצריכים להביא ולסגור את זה מהר. אני רוצה לשאול דווקא על התומכים של טראמפ, אלה שמדברים על שימוש בנשק או שימוש אקטיבי באלימות, מתוך זה שהם לא יקבלו ולא לא ישלימו עם בחירתה של הילרי קלינטון. כן, אנחנו שמענו קודם כל על הכוונה לשבש בקלפיות כאלה ואחרות את ההצבעה גם של המיעוטים, ואנחנו גם שמענו באמת בתקופה האחרונה, זה לא משהו חדש ואני לא חושבת שזו תופעה חדשה, אבל זו תופעה שמתחזקת גם בעקבות מועמדותו של טראמפ, וכל אולי קרע שזה הציב בתוך החברה האמריקאית, זה מציף למעשה את המחנה הזה של הצעירים והמבוגרים שמגיעים מתנועות קיצוניות ודעות קיצוניות של חוסר האמון למעשה בממסד, במובן הזה שאת... מרק לא מרוצה. לא, את יודעת, אני עבד כאן. לא תסכים איתי שיש גם... לא, אני לא מסכים איתך, אני מאוד... אנשים לא אמרו את זה? סליחה. אז אני היית באמת מאוזנת עד כאן, עכשיו אתה עברת את הגבול. אתה רוצה להגיד לי... אתה יודע מה שקורה עכשיו בפלורידה? אין לך מושג מה שקורה עכשיו בפלורידה? במחוז מיאמי-דייד, בראוורד ופלם ביץ' קאונטי, אנחנו מתמודדים מזה עכשיו, בגלל המצביעים שלנו מכאן. אז לא מקבלים את הפתקי הצבעה של שיחה. אתה רוצה להגיד לי שאין תומכים קיצוניים ואנטישמים שתומכים בטראמפ? אני אומר שהדברים הם שוליים לגמרי. ולהדגיש את זה, יש גם אצל הדמוקרטים. אבל טראמפ עצמו אמר שהוא לא בטוח שהוא יקבל את התוצאות. רגע, אורי, אתה מדברים על שיבושים בקלפי? יש לך איזשהו דוגמה כזאת? אין. אני לא אמרתי שזה קורה כבר. כי זה סתם ספקולציה. מה שכן בפועל, כי אני יודע את זה, כי זה מה אני עושה כאן כל הימים האלה. אני מתמודד עם המחוזים הדמוקרטיים בפלורידה, שזה מדינה מפתח. אין אנשים שלנו שנרשמים שם, לא רשומים, עד שאנחנו מוכיחים אותם שאנחנו שלחנו את הבקשות ב-UPS.
ב-UPS או ב-FedEx או ב-EMS מהדור שלנו. את ההרשמה לבחירות. כן, ממש. וגם שהם לא מקבלים פתקי הצבעה גם מפלורידה, אז שאנחנו צריכים לעשות federal write-in absentee ballots, אנחנו עושים כל היום. אנחנו צריכים לעשות... השימושים אצל הדמוקרטים, לא אצלנו. מי מכן מוכן לאמר בכמה המועמד שלו במקרה שלכם, אתם... ככה, מה אתם חושבים, אני רוצה לתת, בכמה אתה חושב שהמועמד שלך יצליח להביס את קלינטון? אני, לאיזה פער? אין לי מושג. לא? אוקיי, מה שאני כן אומר, שיש סיכויים טובים לנצח, אבל אני רוצה לענות את השאלה ששאלת אותה, לגבי מה יהיה אחרי זה, יום אחרי, אתה לא שאלת אותי, נכון? אוקיי, אז אני אומר לך, קודם כל בישראל יהיה מהפך לטובתנו. זה דבר אחד. הדבר שני, יש לו כבר רשימה של 22 מועמדים לבית משפט עליון, דמרנו, אני עורך דין, אני מופיע בבית משפט עליון, אני יכול להגיד לך ש-22 האנשים האלה הם מעולים, לא שמענו דבר מהילרי קלינטון על הדבר הזה, חוץ מזה שהיא רוצה עוד כאלה שהם יהפכו את בית המשפט העליון לקונגרס משנה. ויש את העניין של מדינת חוץ. זה דבר שיהיה מהפך גם כן. קודם כל, ארצות הברית, בכוונה, אובמה הוריד את המעמד של ארצות הברית, וככה זה ישתנה ממש ברגע שהוא ייכנס לתפקיד. אוקיי, אז א', היא לא מדברת על זה כי יש כבר מישהו שהנשיא אובמה כבר הציע כמועמד לבית משפט. מה, אין לה שיקולת משלה? אני שואלת, את יכולה לומר בכמה זה ייגמר? לא, אני אשאר את זה ללס וגס, אוקיי? אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל מה שאני רוצה להגיד שהיא תמשיך את ה-30 שנה של מדיניות שלה ושל תמיכה. אוקיי. מוחשי בישראל. דן. כן, שמענו, קודם כל, מרק, חייב להגיד, אני מאלה שחושבים שמפלגה רפובליקאית חזקה, היא טובה לארצות הברית וטובה לעולם. אבל המפלגה הרפובליקאית החזקה, ההיסטורית, שמרנות, אחריות, יותר מיט רומני, אפילו פול ריין, לא דונלד טראמפ, לא על זה אנחנו מדברים. אחד. מעניין, שאלת מה יהיה ביום אחרי. אז הוא תיאר כמובן יום אחרי ניצחון של טראמפ, ויום אחרי ניצחון של הילרי. אני שואל, בהנחה שאין ניצחון של טראמפ, יש סימן שאלה מאוד גדול לגבי מפלגה רפובליקאית, שהיא מפלגה במשבר זהות קשה מאוד, עם מסיבת התה, עם הכוחות שיצרו קו בין פיילין לטראמפ, והשבר שלהם עם האליטה הקודמת ועם המיינסטרים של המפלגה הזו שליווה אותה שנים. אז תשאיר את המפלגה לפיילין. תודה רבה.